מה היית משנה במכינה? מה גילית על עצמך בזמן הזה? למה הכי תדאג? ומה אתה רוצה להודות בשנה הזו? קאט 1. שבור. באמצע אבל עוד שזה בצד, לא? אמרת לי תגר, יש לי פילה. וואו, איזה שבור אני, היה מסע קשה. בוא נתחיל. מה היית משנה במכינה? נראה לי את הצוות. סתם. את המבנה. וואלה, כן, מאוד צוחק. את המבנה הייתי משנה את זה מבנה משנת טרפפור. לא הייתי משנה במכינה כלום, לא באנשים, לא בצוות, לא באוכל, לא בטיולים, לא במסעות. לא נראה לי שהייתי משנה משהו. השנה הזאת עברה לי הכי טוב שאפשר, אז אמרתי מלא חוויות. הייתי עושה יותר מסעות, קשים, יותר קילומטרים. הייתי עושה להם אימוני כושר יותר. על מה אתה רוצה להודות בשנה הזו? אני רוצה להודות לחברים שלי שהיה לי טוב איתם. מדריכים. נקסט. איזה אתגרים עברתם במהלך הזמן שלכם במכינה? אתגרים. מלא אתגרים של לעבוד בקבוצה, לעבוד עם צוות, לקבל את האחר. הם השגת את מטרותיך. חלק. וואלה לא, דפקת לי שפשף לא יפה. מה עזר לך להמשיך ולהגיע לקו הסיום? המשפחה, האווירה בקבוצה, שדוחפים אותי קדימה, שאני לא אשבר בזה. איזה כוחות מצאת בעצמך השנה? שיש בי כוח רצון, ואם אני רוצה להשיג משהו אני אצליח, וברוך השם הצלחתי. אולי לא מצאתי כוחות חדשים, אבל ממש עבדתי על הכוחות שהיו לי, שזה סובלנות ולהתנהל בתוך קבוצה. וואלה, מצאתי המון כוחות, המון תכונות בעצמי, שלא הייתי מגלה עם המכינה. זה הכוחות שלי. זו מה אני לוקח איתי מהמכינה להמשך. אנשים שעזרו לי. האם תמליץ לחבריך לעבור מכינה לקראת גיוסם? וואלה, אני אמליץ לכל מי שיכול לעשות מכינה קדם צבאית של שנה. זה חוויה שאי אפשר להסביר, זה חוויה של פעם אחת בחיים, וזה שווה הכל. אני חושב אני כן הייתי ממליץ לחברים שיעשו את מכינה. זה דבר שהוא שווה רגע, לתת את השנה הזאת לעצמך, וכן, אני הייתי ממליץ להם. שאלה הבאה. איך אתה מרגיש עכשיו שעוד מסתיימת לה השנה? וואלה, אני מרגיש טוב. לא יודע, הייתה שנה סבבה. מחכים כבר למסגרת הבאה, לצבא בעזרת השם. וואלה, תחושות טובות, סיפוק. הייתה שנה טובה. האמת שאני קצת מלווה בחששות לגבי המשך התהליך שלי במסגרת הבאה. פחות מטריד אותי מה יקרה כשתסתיים השנה פה. אני חושב שצברתי פה חוויות קשות, צלחתי אותן את רובם. זהו, לא הייתי מסכם שהיא הייתה שנה טובה או רעה, הייתי מסכם שהיא הייתה שנה מאוד משמעותית. מה גילית על עצמך בזמן הזה? הרבה דברים, מה? מה גיליתי על לא. עצמי? גיליתי שהכל בראש. תמיד ידעתי את זה, אבל רק בבחינה הפנמתי את זה. במסעות הקשים שעברנו, הבנתי שבאמת הכל בראש. ומה אתה חושב שהתקדמת? הכל נראה. את השליטה בכעסים. למה הכי תתגעגע? מה זה? למה הכי תתגעגע? וואלה, הנוף פה קטלני, בבאר שבע הנוף כזה קיבלתי. וואלה, הנופים של הצפון. חופשי. ולמדריכה שלי, כפרה עליה. וואלה, אחלה דינה שבעולם! למה אני הכי תתגעגע? לחדר מחשב. כמה משמעותית הייתה לך מבחינה? מה אתה צוחק אברהם? סתם בדקו, למה בוצ'ל? השנה הזאת הייתה לי משמעותית. היא ביגרה אותי ובנתה אותי הכי טוב שיכול להיות.
למדתי על עצמי מלא דברים שאני יכול לעשות, אני לא חושב שאפשר לעבור עליהם ביום יום. האם היית רוצה להשתתף בפגישות ולחזור בבחינה? וואלה כן, אני חושב שזה חשוב. אחת לשנתיים ככה, פגישה, לראות כל אחד איפה הוא נמצא. נראה לי שסבבה, מה אתה אומר על זה? וואלה, צודק, אני איתך. ושיהיה ראש צעיר, כן? כן, בטח שכן. זה פגישות מחזור, זה אחרי כמה שנים, אז באים עושים מפגש. בטח, בוודאי, לראות מה יצא מכל אחד, מה כל אחד הצליח, מה כל אחד הספיק, זה בטח שאני רוצה לעשות את זה. כמה פעמים תפסתי את טל ישן במיטה השנה? כמה פעמים תפסתי אותך ישן השנה במיטה? אני לא במיטה. קשה לספור, אין לי אצבעות. אז אני אשאל אותך שאלה. לפחות איזה 20 פעם ביום, אני תופס אותו במיטה, ככה אני יוצא. אני יש לי שאלה אליך, אתה יכול לענות בכנות? כמה פעמים ראיתי אותך במכינה? איפה הוא נמצא? פעם אחת שם, פעם אחת שם, פעם אחת הוא בכלל בחדר, ישן, פעם אחת הוא בחדר אוכל. זה או במיטה או בחדר אוכל. או בים. עצור. אני חייב לך ספי, חכה. ספי, זה כמה, לא יודע מה. בכל מקרה, אתה יודע, אני בחור ותיק, אתה קצת פחות, זה עדיין טוב. על מה אתה חושב שאתה עדיין צריך לעבוד? שאלה טובה. שאלתית. סבלנות עם אנשים, לדעת לעבוד בצוות. להגיע בזמנים, לעבוד בזמנים. אני צריך לעבוד על הבעיית עצבים שלי והיכולת לקבל את האחר גם שקשה לו, ולהבין שאם לא לי קשה בשלב מסוים, אז לנסות להבין שגם לאחרים קשה. איזה מסר אתה רוצה להעביר לבחינה? איזה מסר? וואלה, אני רוצה להעביר מסר לקבוצה שלי, שאני אוהב אתכם, גאה בכם, אחד אחד. עשיתם את השנה כמו שצריך, גאה באחד מכם, באחד מכם. איזה מסר אתם רוצים להעביר? אין לי מסר להעביר, יש שנה טובה. שנה מוצלחת שתהיה. איזה שתי דברים עיקריים אתה לוקח איתך מהשנה הזאת? שתי דברים עיקריים. למדתי השנה להיעזר באנשים אחרים. אם זה הצוות, אם זה החברים שלי, לקבל ביקורת מהחברים שלי. משהו שהיה לי מאוד מאוד קשה במסגרות הקודמות שהייתי בהן. היי,